מה המצב, בני אנוש? הכל טוב. הרוב טוב, הרוב קובע. Oh yeah. זה אמר את זה בחור שקוראים לו אינון. לא אינון, אינון. מה שנקרא, לא כמו סמדר, אלא סמדר. לא כמו משה, אלא משה. הבנתם את העניין, נכון? בכל אופן, מה שהתכוונתי, ואני לוזר, זה לא לתחום הצר של ההגדרה לוזר, אלא לתחום הרחב של ההגדרה, שכולנו לוזרים. מה זה לוזרים? תמיד אתה במשחק החיים, דרך אנחנו אף פעם לא ננצח. אנחנו, דבר אחד בטוח זה, שיום אחד אנחנו נמות. נכון? אז כאילו הפסדנו. מה הכוונה הפסדנו? לא שבן אדם ילך עם עצמו ויגיד אני לוזר, אני לוזר, לא מהמקום הזה. אבל לדעת את מקומך בעולם, מקום של הנובה, לא מקום של גייבה. Am I clear? רוצה שיהיה לכם יום יפה ושבוע נפלא. תעשו על האש, תעשו על האוויר, תעשו על המים, תעשו על האדמה, תעשו על מה שבא לכם. Oh yeah, מחר לג בעומר. למה לג? זה למד ג' 33 ימים בספירת העומר מאז ליל הפסח. Oh yeah. מה זה אומר? מה זה אומר בעצם? מה זה אומר בעצם? מה זה אומר? תגידי לי בתגובות מה זה אומר, בני אנוש. תראה גדילה שתות החודשש. שיהיה לכם שבוע טוב, אני מחזיר את השידור לעמדת השיגור. ונאמר, אוי. Oh yeah.